שחקן התקפה שהיה הכי קשה לך לשחק נגדו. למה אתה רוצה להיות שחקן במקום שוער? מה תפקיד הקפטן? איך הרגשת שאלי כהן אמר שאתה עושה הצגות? מסיבת העיתונאים האחרונה של מכבי תל אביב לא הייתה עוד אירוע תקשורתי. אמנם נשאלו שם כל השאלות הנכונות, אלא שמי ששאל אותן היו הילדים שהוזמנו לאירוע דרך דף הפייסבוק של הקבוצה כחלק מפעילות מיוחדת, שמטרתה לקרב את האוהדים הצעירים אל הקבוצה. הילדים קצת יותר תמימים וחמודים ושואלים שאלות שמעניינות אותם באמת. איך הרגשת שהבקעת את השער הראשון שלך? באיזה גיל ידעתם שהתחביב יהפוך למקצוע ואם הוא עדיין נשאר תחביב? מתי המאמן מחליט לעשות חילופים במשחק? האם מכבי תל אביב יהיו טובים השנה? במשך שעה ישבו הילדים ולא זזו עד שקיבלו תשובות לכל השאלות. ידוע לי שרוב השחקנים הם לא היו התלמידים הכי טובים. האם זה אפשרי גם להשקיע בלימודים וגם להיות שחקן כדורגל מקצועני? קודם כל רואים ששירן היה תלמיד טוב, נכון? אפשר לשלב בין שני הדברים בקלות? כן. חזקת את הגול מהצד. עם קצת עזרה מחברים. אבל אפשר לשלב בין שני הדברים. זה חשוב מאוד, לפחות בגיל הילדות ונעורים, להשקיע גם בלימודים. איך זה להיות שחקן במכבי תל אביב? זה הרגשה מצוינת, זה חלום של כל ילד שמתחיל לשחק כדורגל, להגיע למועדונים הגדולים, להתמודד על תארים ולזכות בתארים. מקווה שהשנה גם נגשים את החלק השני. אתם שונאים את הפועל? תמיד תשתדל לאהוב ולא לשנוא. כשיש דרבי, אל תאחל להפועל רע, אלא תאחל למכבי טוב ושתנצח. הבנת? מה אני צריך לעשות כדי להגיע רחוק כל כך, להיות שחקן מקצועני? להיות תלמיד טוב, גם מבחינת להקפיד על תזונה נכונה, ולהיות שחקן וילד ממושמע, זה דבר שהולך בד בבד. לעבוד קשה, להתמיד, לבוא לכל אימון עם חיוך, ושוב פעם לעבוד קשה. תנסה לחשוב גם מה אתה יכול לשפר, ותישאר ותעשה את זה, אם עשה אקסטרה אימונים בשביל להשתפר. קל יותר ללמוד פסיכולוגיה מאשר לעבור את מסי? לא יצא לי עדיין לעבור את מסי, אבל אני משער שכן. הילדים יצאו עם חיוך על הפנים, תשובות לכל השאלות, וחוויה לכל החיים. נהניתי מאוד, כן, היה חוויה.